הנחיית האיחוד האירופי להימנע מלחתום על הסכמים עם ארגונים ישראלים מהשטחים הכבושים הוצגה בתקשורת הישראלית כצונאמי וטרור מדיני. רוב הכותרות הביאו את עמדותיהם של מבקרי החלטה כאילו אלה הקולות היחידים שחשוב לכולנו לשמוע. באופן כללי קבעה התקשורת שהנחיית האיחוד האירופי רעה לישראל. מאות ארגונים יהודים בארץ, באירופה ובארצות הברית, תומכים בהחלטת האיחוד, בהם משפטנים, אנשי דת ורוח, ציוניים לא פחות, המבקשים לקדם שלום בר קיימא באזורנו, לפחות כמו קרי. מאמץ ניכר עשתה התקשורת כדי למצוא את הפלסטיני האחד שיספר לנו עד כמה ייפגעו הפלסטינים מהחלטה ובחרה להעלים רשימה ארוכה של ארגונים פלסטינים התומכים ביוזמה. ככה יוצרים קונסנזוס.